מבוגרים, אחי. זה כבר לא קמפינג, זה כפר. זה כפר? איפה? על הירדן. על הירדן? באתם משם אליי, לפה? תודה רבה, יקירי. וואו, צפון. תראו, הופעתי באפולה לפני איזה שלושה שבועות. אין יותר מפחיד מלנהוג לצפון. יש איזה שלב אחרי צומת מגידו, שאתה מצפין צפונה, שאין חוקי תנועה. אנשים נוהגים, מערב פרוע. אני נוסע בנתיב הימני, סאדנלי עוקף אותי מישהו מימין. דרך הקרוקה. אין אפילו נתיב, לא יודע מה. לא רכב שטח, פרייבט. עקף אותי מימין, אני כולי נבהלתי, כי אתה לא צופה שמישהו יעקוף אותך מימין. אמרתי, אני עוצר לו דו ברמזור ואני מאיר לו, כי אני דוד שחר, יש לי אחריות, אני עם הניו בלנס שלי, הבן אדם הזה יחטוף בראש. עוצר לו דו ברמזור, פתאום אני קולט שלא כדאי, הבן אדם יושב בתוך סקודת פשע, אחי, מכיר סקודת פשע? עם שני כובע נייק, אחד קדימה ואחד אחורה. הבן אדם הוא ארס דוץ, הוא ארס דוץ דדי. אז אמרתי, חבל לפתוח את החלון, יצא המזגן, שחרר את הבן אדם, למה? ועשיתי בתבונה, כי מישהו עצר לידו איזה טמטום אחד ואמר לו, סליחה, איך אתה נוהג? או, תקשיבו, הבן אדם הזה, זה מהארסים שלא ממצמצים, הוא פתח את החלום ואמר לו, יאללה, סא, סא. ואני הבנתי מה שאנשים האלה אומרים לך, יאללה, סא, סא, סא. קודם כל סא, הוא נתן לך צ'אנס להימלט. יש לך שתי שניות לפני שהסא, סא יהיה בו בו, סא. כשהוא אמר לו, סא, סא, אני נסעתי, באדום, המשכתי. הפחד, המשכתי. אנשים מטורללים. ושאתה חוזר מהצפון, יש את כל הסטלנים, חוזרים מקמפינג, קושרים את כל הקמפינג על הגג של האוטו בסרוכים של נעליים. אני חוזר מהצפון, לפניי אוטו עם מזרון על הגג ואוהל, והמזרון הוא נוסע על 90 והמזרון אני פוחד צפצף לו, כי הוא יחשוב שאני אומר לו שם יותר מהר, ואם הוא נוסע כמש אחד יותר מהר, המזרון עליי. תהייתי אחי. אז אמרתי, תן לו את הזמן שלו כפרה ברמזור, אני אעיר לו, עוצר לידו ברמזור, אי אפשר לראות את הבן אדם, יושבת לידו נרגילה, בלי חגורת בטיחות, דולקת, טעם תפוח, תפוח, פרימיום, אצלי בתוכו. תשמור, אנשים נוהגים כמו משוגעים, רבותיי, נוהגים כמו משוגעים, ומישהו דרס אותי, לא דרס, הנה, אני פה. רכבתי על אופניים בתל אביב, הסכנה הכי גדולה של רוכבי אופניים, מכוניות טסלה, חשמליות, מכיר את זה? אתה לא שומע, אתם יכולים להתקרב, יש לה מנוע של דג זהב, כוס, נוסע עם אופניים, פתאום שמעתי, והייתי על הרצפה. הייתי על הרצפה, פרקסתי על הרצפה. לא יודע בכלל איך הוא עשה את זה, הוא כאילו קיבע אותי כמו נר. וכפרה. והבן אלף הזה בכלל לא שם לב שהוא הפיל אותי, כי הוא היה בטאבלט. הוא היה בטאבלט, שלח מיילים, היה פגישת זום, לא יודע איפה היה. רבותיי, אסור לדבר ולנהוג ב... אסור לדבר בפלאפון ולנהוג, אבל לנהוג בפלאפון אחד גדול, זיפי. אבל למה לו כיסא מסתובב, כאילו במשרד, אין דברים כאלה. הפעלתי על הרצפה, כולי מפרקס עדיין, לא הבנתי מה קרה, כי זה היה כל כך מהר. ואני, סליחה, ברשותכם, תנו לי עוד פעם אחת. ואני כאילו... ואז אני... איזה עובר אורח בא להרים אותי, פתאום כל השם זה אני, במקום לעזור לי, מה אומר לי? שחר חסון, עם כל הכסף שאתה עושה, אתה נוסע על אופניים. תעזור לי לקום! הבן אדם פתח עליי, אתה כל הזמן ביוטיוב וזה מה שאתה מרוויח, על אופניים אתה נוסע, וואלק, אתה תאמין לי, עשה לי הצהרת הון, אני לרצפה מפרקס. במקום לעזור לי, הוא בטלפון, חזי, אתה לא מאמין מי נמצא איתי פה. שחר חסון, אני נמצא איתו! אין לי איפה להיות, רק פה, ליד איתו! איזה כיף איתך, אחי, מה אחי? ידעתי שאיכשהו אני אגיע עוד הפעם לרצפה, זה חרמן אותי, אני לא אמר. אנשים נוהגים כמו שוגעים, הטרלול הזה. אז צפונה, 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 ירדן, אהבתי כפרה, רפטינג, וזה כל הטרלול הזה בירדן. יש שם כל מיני זולות כאלה שהמים יורדים מהחרמון. קרים, אחי, מכיר את זה שאתה לוקח שחטה מג'וינט, אתה נכנס פנימה, אחי, ואתה כאילו חושב שאתה אי שלג, אתה לא יודע מה קורה. המים קרים ברגליים, נכון, אחי, שזה משפיע לך על עמוד השדרה, אחי, אתה מרגיש כאילו יש לך עמוד שדרה של אי שלג, נראה לי פה הייתי, פספסתי אותך. אתה מרגיש, סליחה, מה זה ג'וינט? תראה את הבן האדם הזה יושב בכפר על הירדן. מה זה ג'וינט? אנחנו מעשנים רק בנגים. בירדן אין להם שם כלום חוץ מלעשן. דג על הדג, דן על הדג, דג על הדן, דג על הדן. יש שם דג כבר מהסטלה יושב על הירדן מחוץ למים. וואלה, לא יודע מה קורה. אמרו דג על הדן. און, את, אין, אי. וואלה, אז אני כבר לא יודע מה אני, איזה, מה אני, על הירדן, בטוח. יש שם רפטינג אחרי, יש שם רפטינג משגיח עליי איזה סטלן, כפרה, בא בלי משות, אני רואה אותו ככה, לא, לא! תוך כדי. כן?
הבאת לי מתנה? וואלה, הופעה שלי, כבר אני צריך להצהיר על דברים. תעביר בבקשה, אחי. תעביר. אחותי, את פה עם שמאללה. יבללי. יבללי. תודה, יקירתי. יבללי. איזה זריקה גרועה. לא ראיתי כזה דבר בחיים. גם זרקת וגם הרסת זום שמקליט ההופעה. זרקה על הזום. סתם, לא, איזה חמודה. מה, באמת עשיתי את זה? וואו, מה זה, טבעת יהלום? יש לי רק חלום לקנות לך יהלום, לראות אותך עוד פעם מתנגנת. תילה לילה. טוב, אני, זה בשבילי, יקירתי? די. לפתוח, ברור שאני אפתח, אבל שאלה, האם זה משהו שהולך להבהיל אותי? כי עשו לי כבר. שמאללה! שמאללה, זה מה, קופסה? הוא שמכריז לשים מסכות, טן, טן. שימו מסכות עכשיו. נלחץ לו בטעות, טן, טן. ואז הוא יודע שיש את השני, אבל אי אפשר לעצור. לא, לא! טן, טן. בראשון נלחץ לו, השני הוא כבר ידע שזה מגיע, לא? לא רצה לשמוע בעצמו איזה טעות. איש נשאל עם מרפק על הטאון טאון. איזה, מי שימציא את זה, יש לו זכויות יוצרים על הטאון טאון. מבחינת אקום, לא מגיע לזה שימציא את הטאון טאון. אוקיי, אני אעבוד על הקטע הזה. היה פה שקל, שחר, הלכת רחוק מדי, כנראה עדיף שתחזור לקופסה, כי אתה... לפתוח כבר, וואי וואי וואי. תראה, לפי הפרצוף של האיש הזה עם הכובע של הנייק, אני לא יודע אם כדאי לפתוח את הקופסה הזאת. יש בן אדם עם כובע של נייק, אבל רק צד אחד, אני לא יודע מה לעשות. זה כמו הוא מהקטע ש... טוב, אני פותח את זה, אולי ניתן למישהו בקהל לפתוח את זה, מה אתם אומרים? השעשועון, אבל אתה יודע מה זה, אתה הבאת את זה. זה לא, זה מישהו מאחר. זה את הבאת, יקירתי, תודה. טוב, אם את הבאת, אני סומך עליך כפר עלייך. זה מתנה שבשבילי, שאני יכול להשתמש בה היום בלילה. שנייה, שנייה, תני ליהנות, מה יש לך? פתח את זה, יא בן אלף. גם אני מתקשרת להוא שאני ממות. אחי, את הצליל, מעניין שלא ללמוד צלילים, אתה איתי אחי? אם היה צליל אחר, כי זה צליל, שנייה, תנו לי, רגע, צריך לנסות לאלתר על הדבר הזה, היה פה רגע קומי. זה תשומת לב. יו, מעניין מה הולך לומר לנו. אם היה צליל אחר, טם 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 טם. אף אחד לא אכפת לו מכלום, שימו מסכות, לך תתקעו. הטיון טיון, יש לו סמכות. אתה חושב שכל דבר בחיים שלך, לפני שהיית אומר דברים, טם טם. מומי, אני מחכה לך באוטו, תגיעי. וואו, נראה לי רציני, אם לא, הוא יישא, הוא יישא, הוא יישא. כל דבר, כל דבר בחיים שלך, טם טם. טוב, אני פותח את הדבר הזה, יקירתי, איך קוראים לך? זה משהו שאני היום יכול להשתמש בו? היום בלילה? עוד 10 דקות? תראה, הוא מהירדן על הדן על הירדן. פתח, תדליק. חבל על הזמן. חבל על הזמן, תדליק, נשמה. תדליק, אני חייב דף A4 שיינו איך לעשות אקססה. סטלנים, הם צריכים עכשיו דף לאקססה, לא אכפת להם מכלום, נשמה, פותחים אחרי ספר תורה. תביא לי את זה. טוב, אני פותח את זה, רגע, אני קצת חושש, כי אני... וואו, תראו, לא טעיתי! וואו! איזה ריח, טוב, וואו, גם שמת לו פה את הזרבוב! מכירים את זה שזה ארוך מדי, אתה מדליק, ואז פתאום כל הג'וינט בוער, הלו! חבר שלך בא עם הטף, מה קרה, חזי? חסון, עכשיו אתה חזי. איפה איבדתי אותך? רק שאני אדע. רק אני לא יודע, עושה לי נעים ביד, אני לא יודע על מה לחשוב. אני, יש לי זקפה מתחילת ההופעה. תעזבי לו את היד! אני מדבר, אני עושה פאנצ'ים, אני רוצה לראות תגובה, הוא... עזבי אותו. תניחי לו, תניחי לו, תניחי לו. מה זה, מה זה הפיפ שם הזה? מה? לסגור את המזגן? בגלל זה את עושה לו, את עושה לו זקפה? כי מה, למי כך? לחקר או לקר? לחקר כפרה עליך, וביקשת לנו לעשות לך נעים כדי להתחמם? איזה תירוץ הכי נאלך ששמעתי בחיי. אין יותר נאלך מזה. ממי, קר לי, תעשי לי ביד. אני לא רוצה להצטנן. אז אני אדביק אותך גם. את יודעת איך התחילה הקורונה? זה הסיני שלך למסעדה, וחברה שלו עשתה לו ביד, והיה לו קר. היה את הלב? לא, מה פתאום, איזה הכל?
כמה אדוני? בערך. שלום אדוני. ההתנהלות הזאת אני מת עליה. שלום אדוני. מה שמך? לא שומע. אדוני, איך קוראים לך? איך? דני. דני, נעים עוד. לא ציפיתי לדני. ציפיתי לרובן, ליוחנן. דני! אני רואה שהילדים פה, נכון? תראה, הילד חמוד, יש איזה כיף שהוא מדבר עם אבא! הוא משחק אותה לא שומע בבית, סוף סוף! איזה כיף, באתם כל המשפחה? הילד בן כמה? 36, ואשתך פה. זאת אמך עם הטלטלים. אמא, מה דעתך על ההקלה? מבחינה קומית, מבוכה זה הרגע הכי כיפי שיש. עכשיו אנחנו נהנים, כולנו. הרי תמיד יש בקומדיה קורבן, עכשיו מישהו סובל. אבל אנחנו נהנים, תראה איזה כיף רע. שלום, אמא של, איך קוראים לך? אלעד. אלעד ו? ליאת. מה דעתך ליאת, על הקלה? אני רוצה לשמוע תשובה שתשאיר אותם ביחד, בזוגיות. איזה דבר הזה, איזה תשובה אני רוצה לשמוע, לא יודע, תשובה שכולם שבויה מבסוט, שהיא תהיה מאושרת, איזה חמודה. אתה יודע מה אני הכנתי? אתה יודע מה אני הכנתי עליה, איזה פה באתי לפתוח? רק חיכיתי שישאלו את השאלה הזאת. מה? חיכיתי שישאלו את השאלה, דני. שאלה של מה? השאלה של הסטנדאפיסט ששואל שאלות. מי זה על הבמה? סטנדאפיסט ששואל שאלות. למה הוא שואל? איפה הוא? מה? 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 כמה לשים? כמה דלק? כמה יצא הדלק? דני, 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 דני. תורידי אמברקס, למה אנחנו נדרדר? אנחנו בזווית. דני, דני, אתה שומע את הבדיחות האלה, כן? כי אני רואה שאתה צוחק. אני רואה שאתה צוחק משפת גוף. אלק, אני מת על המחוזז. ירקתי! ירקתי ליד, הכנסתי. איזה תשובה אני רוצה לשמוע? תשובה שתוציא אתכם כיפית, כמשפחה, שתחזרו הביתה ביחד. הכי מקסימה שבעולם. זה יפה בעיניי, שמעת את זה? כיף לך לשמוע את זה, הכפרה. איך היא מבשלת, נגיד, בחגים וזה? באמת? העבירה נושא. איך היא מבשלת? היא קונה עוגיות. הולכת, קונה. תמיד טרי, תמיד טרי. תמיד טרי, יודעת איפה לקנות גם. ככה, קונה מפנקת. קונה שני סוגים, גם וניל, גם שוקו. לא אקר זה טעים, לא אקר זה מדהים. איך היא מבשלת? תשמע, לפעמים טובלים את העוגיות של הבתי, מה שהיא קנתה. עוגיות לא קורסות בתה, לא קורסות, ואם קורס, היא באה עם כפית, שלק, מוציאה לך. מוציאה לך את זה מתוך התה. את מי? העוגיה, היא מוציאה את העוגיה, דמי. העוגיה של מה? העוגיה, מה שהיא הביאה, היא הביאה. מי זאת? לא אקר זה טעים. לא אקר זה מדהים. את השיר, הוא שמע, את השיר. איזה מתנה קנית לה לחג? קנית לה משהו לפחות מתנה? אוי, תקשיבו, נראה לי אני פה הורס את המשפחה הזאת. אני עושה אקזיט עכשיו לפני שהכל מדרדר, אחי. אני קיבלתי שתי מתנות, קודם קיבלתי מתנה אחת, מה זה גרוע? טרלול מוחלט, הביאו לי למתנה למולדת מקשת זר פרחים, אבל ענק בגובה כזה. עכשיו, אין לי אגרטל שמתאים לזר הזה. כל אגרטל שלי שם את הזר, אגרטל כפה. אז הזר פרחים הכי יפה ביקום אצלי בתוך סיר ג'חנון. מתנות מאפנות כאלה, תהייתי אחי, המתנה הכי טובה שקיבלתי בחיי, מישהו קנה לי כפפה לתנור לפני 5 שנים. זאת מתנה, כפפה, מכיר, אגודל וזה. קודם כל לא צריך לחבס אותה, כל פעם שאתה מחזיק איזה חם, זה שורף את החיידקים. ושנית, זה מתנה שצריך אותה, כי אתה בבית תמיד תקוע, שאתה מוציא דברים חמים מהתנור עם מגבת, בגלל שאתה מקפל את המגבת ל2, ואז אתה הולך עם התבנית, בעוד שלב אתה אומר, הייתי צריך לקפל ל4! טוב, אני שמח שאתם פה, משפחה יקרה. דני, אני שמח שאתה פה, ואני גם לא מתלוצץ על, זה, על הגיל, רבותיי, אני בן 45, דני, לא. אתה יודע, אתם יודעים שהייתה לי מולדת לפני שבוע, 11 לתשיעי? אוקיי, כן. גם מתנה ליום הולדת?
תעבירו קדימה, מה קורה פה, אני לא יודע לעשות עם כל המתנות, אל תגיד לי שזה הגרטל, אחי. כפפה לתנור, אם זה כפפה לתנור. תודה, יקירתי. לא, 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 לך עם הקומדיה שלך. לך עם הקומדיה, לך עם הקומדיה. איזה טירלול, אהי. לא, לא, תהני, התחלת בדיחה, תהני, כאילו ברכה עם המתנה. אני רצה, משנה, לא מאמינה בעצמך. תאמיני בעצמך, זה היה בדיחה טובה, אבל את לא הלך את האומץ ללכת קדימה. נראה לך שהייתי מגיע לעשות סטנדאפ את התורלי הלומים, כל פעם שהייתי מתחיל בדיחות לפני 20 שנה הייתי אומר, לא משנה. טוב, הבאת לי מתנה, תודה יקירי. בן ה-19 הביא לי את המתנה. מתנה למולדת, בואו נראה מה זה. וואו, בירה מבורכת, בירה מבורכת, נכון? בירה, עשית לבד הבירה? כן. עובדים. עשית לבד בירה? כאילו, סליחה? מי אתה? עשית לבד, כאילו קצצת לטת בבית, הכנת? קצצת לטת, לא עושים את זה מלטת? ממה עושים? זה איזה בירה עם אלכוהול? וואה, כתבת פה בירה מבורך במיוחד לדוד שחר, בקבוק היום, יש פה גם תאריך תפוגה, 18-21, אפשר לשתות עוד שבועיים. אוהב עומרי מבורך, וואו, תודה אחי. מי החליט ששבועיים זה תקף? יש לך שיחה עם הלטת? שאלת את הלטת? צריך לצוס, זה תסס שבועיים? עכשיו רק עוד שבועיים אני יכול לשתות את זה? אז עכשיו אי אפשר לשתות את זה. וואו. אני כל יום מסתכל על זה בבית. וואו, אבא, איך הוא מכין את הבירה בבית? זה היה ניסוי! אני הראשון ששותה את בירה מבורך! אחי, צריך לפני זה, איזה ברכה! התקדל והתקדש. בירה מבורך, תראה איזה חמודה. מזל שלא ברחתי עם זה. גם לא הייתי יודעת שזה עוד שבועיים, הייתי שותה עכשיו בחנייה. עומדת מתחת למחסום. עם הקרטי. אבל הקורדינציה, הערכת אותה בתור אחד שעושים לו ביד בהופעה, אחי. ממי, תראי, גם וגם. עובד, עובד. מולטי, מולטי טלנט. שלום ארז, איזה מחלקה אתה? כלבנים. כלבנים? מה, הוא רוצה להגיד משהו, שנייה, כן. אלה שמגלים ג'וינטים. חוטה יצאה בפנים איזה חתיכת נקניק. בעצם לא טוב, הנקניק הוא הולך לנקניק! זה נורמלי, צריך בפני חתיכת גמבה, הם שונאים גלבה גם, כלבים שונאים גמבה. רגע, אתה יחידת הכלבנים, אחי. תראה, הג'וינט זה לא אני, הביאו לי. רק שתדע, הנשמה שלי. אני אקח אותו, קח, אני לא אכפת לי. תראה אם חבר מפיל את כולם, זאתי הביאה. הכלב שמריח ג'וינטים, בטח יש לו מנצ'יס בסוף היום, הולך לקיוסק, במבה. במבה. כלב, כלב שמריח ג'וינטים, תראה את ההוא מדג על הדן. שלא יצאו לו לעבור לקרפיון גישוש.